אי פעם חשבתם האם אפשר להשתמש במקוד שמחקו? כי וואלק אפשר, רציני, אפשר, יש לי אותם עכשיו באינבנטורי. אם אתם טיפשים ולא שמתם לב, יש לי פה 3 מקומות, אבל אם אני עם תצומקי, למה אמרו לי? יודע מי הולך לכאוב לך היום בסרטון? אוקיי, אז מה שהשביעי עושה זה מוב שנמחק ממטל ארטיסט, בגלל שפשוט זה חרא. זה אמור להיות אחד מהאולטים אטאק שלו, ושתבינו למה זה נמחק. אתה פשוט תצחקו איך The Strongest יכולים לעשות את זה. האפקט טוב, המכה זבל. זה כן מוריד הרבה, אבל לפי דעתי עדיף מה שיש עכשיו מאשר זה. את זה לא הייתי שם כי זה פאקינג חרא, זה לא נראה כאילו זה אולטימייט. השישי זה של תצומקי. אם אני אפוס ממנו זה גם משהו של תצומקי, זה אמור להיות אחד מהאולטימייט שלו. אבל יש לנו אחד אחרון שזה אייסאמר, אז אנחנו נחכה שדמי יזמן. פופ, סליחה זה שאני מפריע לך לאכול דמי, אני אהבתי אותך בוילה. כן, וזה גם וגם תחבקו אותו, ימות. זה כבר נהיית המכות, ולמה זה כזה, למה אני אומר שזה כזה חזק? בואו תראו, אם אני עכשיו משלם את זה ואז עוד פעם איפה זה הולך? יש איזה אינסוף קומבו, אז אני הולך לעשות 1v1 חבר שלי. בסוף הסרטון אנחנו הולכים לגלות איך משיגים את כל אלה, אז כן, בוא נגיע ל1v1. טוב, אז כמו שהבטחתי אני הולך להראות לכם איך משיגים את זה. אז דבר ראשון צריכים ללכת לבילד מוד פרייבט סרבר פלוס, אם אתם צריכים לדעת. איפה שמתי את הבלוק? הופה, הנה. אנחנו רוצים ללכת לפלייס, לשים פה בלוק מעל המפה כדי שאף אחד לא יראה את זה. אין ששמתי פה כי עכשיו אין לי שם מקום, אבל אני שמתי את שלי פה. אחרי זה אני אלך לקונגרף, סליחה, לחץ על זה,
עכשיו, כדי לקבל את השתי כוחות האלה, 6 ו-7, אנחנו נלך למובסט, נרד הכי למטה, נלחץ על שני אלה, ואז אחרי זה אנחנו נלך לגיר ספונר, ונכתוב פה אייס המר, ואז עכשיו תיגעו בזה וזה יעבוד. לי לא נראה לי לקבל את 6 ו-7 כי יש לי כבר אותם, אבל את האייס המר אני יכול לקבל כמה שבא לי. כן, מקווה שהמערך הזה עבר, מקווה שנהייתם מהסרטון, ויאללה ביי.